ברשות הציבור הקדוש, אנחנו ככה ממש מתקרבים ליום הגדול והקדוש, יום הכיפורים, אחת בשנה יכפר עליכם, יתאר אתכם. וצריך לשים לב שבעצם אנחנו בתהליך יום-יום, גם ביום הזה. שחז"ל אומרים, 10 קדושות הם זו למעלה מזו. ארץ ישראל מקודשת מכל הארצות, הערים המקופות חומה, ירושלים, הר הבית, חוהס, בת נשים, שער ניכר נכנסים לעזרת ישראל, עזרת כהנים, מזבח, בין עולם מזבח, נכנסים לאולם. והכי הכי פנימי, הנקודה העשירית, קודש הקודשים. אז בראש השנה אנחנו, מבחינה של קדושת הארץ, כן? ממליכים את השם בארץ. זה העניין של השופר, שהוא מעורר אותנו, אמנם כבר חז"ל אומרים, שופר, כיוון שזה זיכרון כלפנים דמי, כלומר, סופו נעוץ בתחילתו, אנחנו כבר שואבים את הכוח מהנקודה הכי פנימית מקודש הקודשים, אבל ההמלכה היא המלכה הגלויה של מלכות השם בארץ. זה התכלית. והיה אדוני למלך על כל הארץ, תמלוך אתה לבדיך. אז זה קדושת הארץ מופיעה בראש השנה, מתגלות מלכות השם. ואז אנחנו עובדים כולנו 10 ימים, מדרגה אחר מדרגה, קדושה לפי מן הקדושה, עד שביום הכיפורים אנחנו כולנו. עם שליחי דציבור ושליחי דרחמן, הכהן הגדול שנכנס לפני הלפנים לקודש הקודשים לעורר את עוצם האהבה הגדולה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ואנחנו בשביל שכולנו נזכה להיות במדרגה הזאת עם הכהן הגדול וקודש הקודשים, לכן אנחנו 10 ימים מתקדמים מדרגה אחר מדרגה, פנים אחר פנים, עד שנזכה שביום העשירי הוא לא קודש, פנים דה פנים, לגלות את תוקף האהבה הקדושה הזאת. זה יהיה רצון שאנחנו נעשה את העבודה הזאת, נזכה להיכנס לפני ולפנים, ונזכה שבפועל ממש כזאת הוא יגלה את אהבתו עלינו, נותן לנו כהן גדול, שפה, פה, ממש, במקום הקדוש הזה, כמה אנחנו קרובים. נזכה שהכהן הגדול ייכנס ביום הכיפורים, יתיר קטורת, תשרה לנו השכינה, בפועל ממש יתגלה אהבה עצומה שלנו, וימחו כל חטאותינו, יתגלה אהבה בינינו ולקדוש ברוך הוא, וכן יאיר רצון אמר אמן.